אני מנהלת שירות הרווחה במשרד העלייה והקליטה ואני רוצה להתייחס לכמה דברים ולדייק. קודם כל, מבחינת הנתונים, יש ככה שימוש שהוא לטעמי פופוליסטי ששליש מהמתאבדים הם עולים. הנתון הזה צריך לדייק אותו, והוא בנוי על זה שלאורך השנים משרד הבריאות, שהוא זה שאוסף את הנתונים, התייחס לעולים כלפי גם אלה שעלו עולי אתיופיה מ-1980 ועולי חבר העמים מ-1990. זאת אומרת שכל השליש הזה נמצאים בחלקם 30 שנה ו-40 שנה בארץ. לבקשתי ומשרד הבריאות נענה ונתן לנו פילוח שהוא מתייחס לגבי גם ותק בארץ וגם פרק הזמן שאדם נמצא בארץ מאז שהוא ביצע את האקט של האובדנות. והנתונים שאנחנו קיבלנו אותם, ומבחינתנו עולים כמשרד הקליטה מוגדרים מי שנמצא 10 שנים לכלל העולים, הנתונים נכון לעכשיו, שאם אנחנו בודקים, אוקיי? אם אנחנו בודקים בשנת 2017, אוקיי? מתוך 402 התאבדויות שהיו בשנת 2017, 104 מתוכם הם ילידי ברית המועצות לשעבר וילידי אתיופיה וילידי מדינות אחרות שעלו משנת 80 ו-90, ואלה שעם ותק של עד 10 ו-15 שנים בארץ בשנת 2017 התאבדו 11 עולים. יש לי את זה שנה-שנה, כמה עולים התאבדו כל שנה. אם אני בודקת כרגע כמה בעצם התאבדו עולים בעצם בעשור האחרון, שהם 10 ו-15 שנים בארץ, אנחנו מדברים על 65 עולים שמהווים 2% מכלל העולים, מכלל המתאבדים שהיו בעצם שנה. הבעיה היא שבסוף אתה צריך לבדוק מה צרכי הלקוח. ואם הלקוח שלך נמצא 20 ו-30 שנה בארץ, אז נכון, זה לא באחריות משרד הקליטה, אני יודע ואני מסכים. אבל עדיין הבן אדם הזה, או האישה הזאת, מדברת בשפה שהיא לא שפה עברית. ואם אתה רוצה למנוע את ההתאבדות שלה, אתה חייב לתת לה מענה בשפה שלה. ולכן אתה צודק. בסדר, אבל זה בסדר. אתה מאוד צודק שזה צריך לעבור למשרד הקליטה, למרות שמשרד הקליטה מדבר רק את 10 שנים. המשמעות היא כאן שברגע שקיבלנו את הנתונים, יש לנו הבחנה. של איפה בעצם נמצאים העולים. העולים לא מגיעים לפתחו של משרד הקליטה, הם נמצאים ברשויות המקומיות. ולכן חלק מתוך ההגעה לעולים צריכה להיעשות דרך אחת מהתהליכים, שזה נקרא הכשרת שומרי סף, שזה איתור אותם אנשים שיכולים בעצם לסייע בהפחתת בעצם... מחסור של 1,000 עובדות סוציאליות, שכבר לא לדבר על העובדות בשפות. יש בעצם כמה אסטרטגיות במסגרת גם שבכל העולם בעצם מזהות כאסטרטגיות שמניבות תוצאות בהפחתת אובדנות. מציע שהשירות לעולים לא יינתן על בסיס מתנדבים, אלא יינתן על בסיס רכש מסודר מול גוף כזה או אחר. זה יהיה תנאי למימוש של הכסף, שחלק מהכסף הזה חייב להיות לנושא של העולים, זאת אומרת גם ייעוץ בשפה שלהם, דברים מהסוג הזה. זה אתם יכולים לעשות? נבדוק אם אנחנו יכולים בדיוק. נראה לי שזה לא בעיה.